שיהיה לך בהצלחה. זה היה היום שלא חיכה אוראל, הרגע שבו יעמוד מול משפחתו, מול מפקד המחוז הדרומי, יגיד בקול גדול אני נשבע, יהפוך מאזרח לשוטר וימשיך בדרכו של אבא. תחזור אחריי, אני מתחייב. אני מתחייב. לשמור אמונים. לשמור אמונים. למדינת ישראל ולחוקיה. למדינת ישראל ולחוקיה. לאוראל היו תוכניות אחרות. לפני שנה הוא החל הליך גיוס במשטרה, התאמן, השיל כמה קילוגרמים ממשקלו, הכל במטרה להפתיע את אביו שלא ידע דבר על תוכניותיו, אבל השבת ההיא, 7 באוקטובר, שינתה הכל. נצרי, סגב אחרי בתוך הקרקה. נורא עליהם RPG, שניים לפנים, רגב אחד לנהל, ושני הקצינים נחלץ לאחור, נקרא גם לפני אותם. סגב אחד הוא ניצב משנה יצחק בזוקה, בזוקה שבילי, מפקד תחנת סגב שלום שבמרחב נגב. אבל הוא לא היה הבזוקה היחיד שיצא להילחם באותו בוקר. כשהחלו האזעקות הוא היה בבית עם ביתו, סמלת ראשונה ליאל בזוקה שבילי, לוחמת משמר הגבול ומפקדת כיתה ביחידה לביטחון הפנים. בנו אוראל בדיוק סיים משמרת בעבודתו. מאבטח במועדון הפורום. בעצם אני מקבלת הודעה שאני מוקפצת, עולה על מדים, לוקחת את ה-M16 ואת האקדח, ומוכנה בעצם לצאת. בזמן הזה אני מבינה שאבא שלי אמור גם לצאת לאזור סדרות. כשאני מבינה את זה, אני מבקשת להצטרף אליו. הגעתי לבית, בשעה 6:30 התחילה האזעקה הראשונה. נכנסים לקבוצות של הוואטסאפ, של המשפחה. ורואים, מתחילים לראות את הטנדר הראשון בעצם בסדרות, שכנראה מדובר על חדירה של מחבלים, ומתחילים, מתעדכנים בין בני המשפחה. בשלב הראשון בזוקה מקבל פקודה להישאר בתחנה ולהיערך לאפשרות של תרחיש שומר החומות. ליאל יוצאת עם הצוות שלה לעוטף, אבל אז מתקבלת הודעה בקשר שמשנה הכל. כשאנחנו יוצאים לאזור, באותו זמן אנחנו מקבלים דיווח בקשר שמפקד תחנת רעת, ג'י.אר. דוידוב, זיכרונו לברכה, בעצם נפצע, הותקל במחבלים. ממש באותם דקות אבא מחייג למפקד הקרקל ומבקש ממנו לחזור לקחת אותו. ואנחנו חוזרים בעצם לתחנה, אוספים אותו ויוצאים לצומת רעים, בעצם מקבלים את המיקום של ג'י.אר. ויוצאים לחלץ אותו. וזו התמונה האחרונה שלהם יחד, בזוקה וביתו, בדרך לעוטף עזה. איש מהם לא מבין שבעוד כמה דקות הם יקלו לזירת מלחמה. באותו בוקר. זו התמונה האחרונה שלו. זה באותו בוקר, אמא הרגישה צורך לצלם אותי ואותו, אני כאן, בדיוק, מסדרת את הנשק, והוא מאזין לדיווחים בקשר. באותו בוקר זו התמונה האחרונה שלנו. יצאנו ביחד, אבל חזרתי לבד. אנחנו מותקלים לפני במחבלים, מצליחים לחסל אותם, ובאמת אנחנו מצליחים לחלץ את שוטרי יחידת יואב. בזוקה, ביתו ושלושה שוטרים מתחנת סגב שלום שנמצאים איתם ברכב, מחסלים את המחבלים, אבל עם מפקד תחנת סגב שלום אין כוונה לעצור. הוא מוריד את ביתו בתחנת המשטרה שבאופקים וחוזר שוב פנים על התופת לחלץ את גופתו של ג'י.אר. דוידוב, מפקד תחנת רעת וחברו הטוב. הוא יוצא, הוא מגיע לנקודה בה ג'י.אר. בעצם הותקל. מזהים את הגופה שלו, מחלצים אותה, וכשהם מחלצים אותה בדרך הם עוד מצליחים לחלץ עוד מספר אזרחים שבעצם בילו במסיבה בנובה. וכשהוא חוזר, הוא חוזר אליי, אני בעצם רואה שהוא, אני מזהה אותו, הוא מולי, ואני רואה שהוא ככה עם דם על הידיים. אני מבינה שזה הדם של ג'י.אר. אני רואה אותו ממש מכונס, בעצם הוא איבד את החבר הכי טוב שלו. עכשיו הוא מחליט לצאת שוב, הפעם לקיבוץ רעים, והוא מקבל עוד החלטה אחת שבדיעבד, כך מתברר, מצילה את חייה של ביתו. חייב פה כוח, נגע, חייב פה כוח לחלץ את הפצועים לרכת, חייב פה כוח לקיבוץ רעים, חייב. הכל היה תופת וגופות ורכבים שרופים. הוא ממש אומר לי, ליאלי, אני גאה בך, נלחמת מצוין עד כה, תישארי פה.
יש בינינו ויכוח, ואני באמת מחליטה להקשיב לו. מחליטה לעזור לו משלט רחוק. כמה דקות לאחר מכן הרכב שלהם יחטוף טיל RPG, בזוקה ורב סמל בכיר יקיר בלוחמן, מפקד צוות בילוש בתחנת סגב שלום, נהרגים במקום. פקד יונתן דסקל ופקד אור יוסף נפצעים. נעצר סגב אחד בתוך הקרקן, דבר עליהם RPG, שניים לפנים, סגב אחד לנהד, ושני הקצינים נחלץ לאחור, נקרא גם לפני אותם. באותם רגעים לא עובר לי כלום חוץ מלהילחם, לסיים את התפקיד, ואחר כך גם יהיה לי זמן לבוא ובעצם להתאבל. הגעתי לאחותי, הגעתי לליאל, ואמרתי לליאל, מה קרה? ספרי לי, שתפי אותי, איפה אבא? היא אומרת לי שהרכב שלו עם ארבע אנשים שהיו איתו בצוות קיבל טיל של RPG, ושאין כרגע יכולת ללכת ולחלץ אותו. אמרתי לה, אוקיי, ליאל, תני לי את הנשק שלך, כל בסדר, אני אלך, אני אגיע לשם ואני אחלץ אותו. הגיע איזה קצין בתחנת אופקים, ושואל אותי, מה אתה עושה פה, לאן אתה הולך? אמרתי לו, אני הולך להביא את אבא שלי, אני הולך לחלץ אותו. אמר לי, אתה לא יכול להיכנס לשם. הוא לקח לי את המפתחות של הרכב, ונכנס לתוך התחנה. אמר לי, הכל בסדר, תהיו כאן, תהיו רגועים, הכל טוב. עכשיו, בסיטואציה הזאת כבר כולם ידעו. כולם ידעו שאבא שלי איננו. הגעתי לאחותי חזרה, חיבקתי אותה, עטפתי אותה בחיבוק של באמת אח גדול. האבא הגיבור של אורל וליאל משלם את המחיר הכבד ביותר. הוא כבר לא ידע לעולם על ההפתעה שתכנן לו בנו. אבל זה גם הרגע שבו אורל מחליט שלו לעצור. להפך, ללכת עד הסוף. ללכת בדרכו, בדרך של אבא. ולהיות שוטר. אני בא ואני ממשיך את הדרך של אבא שלי, ואני חדור מטרה וחדור מוטיבציה. לבוא ולהיות השוטר הכי טוב שיש, לתרום למדינה. הערכים שחונכנו עליהם מגיל אפס זה בעצם אהבת המולדת. לא סתם התגייסתי למשמר הגבול, לא סתם הלכתי בדרכו מגיל 18. אבא רצה שאני אהיה בדרך המלך ואני הולך לפי הדרך שלו. מה הוא היה אומר לך? הוא היה גאה בי, באמת הוא היה גאה בי.